טוב, אז מה קורה חתלתולים? מיהו, מיהו, מיהו. אז היום אנחנו כאן עם פנדור, ואנחנו משחקים מיינקראפט עם /seed/spin /live. אוקיי, עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה כל דבר עושה. /seed זה כזה דבר שיושבים, ואם אתם רוצים לעשות /seed על מדרגות, אפשר ללחוץ סתם קליק ימני, ואם אנחנו רוצים לשבת על שחקן, אז לוחצים עליו קליק ימני. עכשיו, אני אסביר לכם מה גם /ly עושה. /ly, ואם הוא זה נראה כאילו הוא מחרבן עליי ואני הומלס, נכון? טוב, כשנבנה את הבית בעולם סורווייבל הזה, אז אני כל כך הולך לבנות פה שירותים. כן, אנחנו חייבים לבנות שירותים, כי אנחנו נוכל לשבת בתוך שירותים. אז בוא נעשה את ההתחלה. רגע, /spin זה הדבר הכי מגניב ביקום, זה כאילו אתה רוקד, זה /spin. /spin, תראו את זה. קצת עושה לי שחק. אבל אל תנסו את זה במיינקראפט רגיל, כי צריך לשים איזשהו פלאגין באתרנוס, אז זה לא יעבוד לכם. למה אנחנו מסחירים את אתרנוס? אנחנו לא ממסחרים את זה, אבל צריך לשים איזשהו פלאגין באתרנוס, אז אל תנסו את זה במיינקראפט רגיל, כי זה לא יעבוד לכם. יאי. זהו, אני הולך לכתוב טיפון סטון. כן, בוא נכתוב סטון. בים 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 בים. אני אבוא לצד הזה. בום. הופה. סטון ראשון. היי, למה אני תמיד רוצה על המקומות הכי גרועים ביקום? רגע, יש לי 6 סטון, אני אביא לך 3. לי יש 7. טוב, אוקיי, אני אכין לי רגע. אבל תודו שזה מגניב רצח הסלשים האלה. וגם אין לנו פקודות, אנחנו לא יכולים לעשות /game מוד. /clay. מה זה /clay? סופו של כל פיקקס ווד. ביי. אוקיי. כן, ובודי פלופ זה כאילו אתה משתחווה. השתחוו למיהו בקדוש. כן, זה אמור להיות השתחוות, אבל זה לא כזה נראה כמו השתחוות, כן. אבל עשיתי את הסקין כי שמתי לב שאני הולך, אז יש לי שחור על הרגליים. אז סידרתי את זה, ועכשיו זה יותר מגניב. וואי. למה אנחנו הולכים לחצוב איירון? רגע, לא, אין לי אפילו פיקקס מסטון או משהו. אין לי מקלות. This wood. Thank you. אנחנו גם צריכים חרב. תמיד אנחנו גם צריכים חרב. אנחנו כרגע לא צריכים שום חרב. עוד לא לילה, אנחנו צריכים בינתיים לעשות לנו קצת מיינינג. אני חוצב איזשהו סון קטן. מצאתי קול, זה כאילו טוב כי אני גם עם שיידרס ופשוט כל טורץ' שיהיה לי, אז זה אני עם טקסטורות, אני בלי שיידרס. אני עם טקסטורה שאני רואה בחושך. אתה יכול להביא לי מקל אחד? אין לי כל כך הרבה. סתם יש לי. חכה, אני מביא לך 5. יעזור לי 5. עשיתי 1 בשביל טורץ'. טוב, אתה תבנה לנו את הבית, נכון? כן, אבל לא כרגע, רק התחלנו את המשחק. כן, אבל בא לי, אבל אתה יודע מה? אני בונה את הבאנרים, אני רוצה לבנות את הבאנרים. אני טוב בלבנות באנרים. למה אנחנו צריכים באנרים? לא יודע, שיהיה לנו איזשהו סמל. למה אנחנו צריכים סמל? כי סמל זה מגניב, בא לי סמל. טוב, אנחנו לא הולכים לסיים את כל העולם סורווייבל הזה בפרק אחד, זה יהיה כמה פרקים.
כן. טוב, אני חותם לי כאן סטון רק בשביל שאני אכין לנו. יש לך אקס מסטון? כן. טוב, אני אכין לי ציון מסטון. אנחנו צריכים אוכל, אין לנו. אולי בוא ניפרד ולא נעשה מיינינג ביחד. עד שאני מוצא איזושהי מערה טובה. למה זה תמיד קורה לי שאני נפצר במקום ואין בו אוכל? אף פעם לא נפצרתי במקום שיש שם וילג' או מלא אוכל. אני נפצרתי במקום עם נדר פורטל ווילג' מטורף. אז זה קרה לי, אבל לצערי זה קרה לי בעולם שהוא לא עולם survival. קרה לי בעולם שאני בכלל ניסיתי שם את הדברים החדשים. איפה יש איירון? ואיפה יש אוכל? איפה יש מערה? איפה מצאתי מערה? בום! קריפר חרא. וואי, אני תמיד נפצע במקומות הכי חרא בעולמות survival שלי. בום, בום, בום. חתולים. אני בינתיים כאילו די... טוב, אוכל ראשון זה טכנובלייד, אבל... סליחה. ואתה לא אוכל באמת את טכנובלייד במציאות? לא. כן, אני יודע את זה. יש מלא טכנובלייד. לא, אני יש לי לבבות. לא, אני הלב, אני חצי לב. מתתי. איך? רק התחלנו. אני הלכתי למערה ואז נשרפתי שם בלאבה. למה אתה הולך למערה כבר עכשיו? שאין לנו כלום? לא יודע. תראו, בהתחלה אני רואה אותך, הלו. תראו, בהתחלה השיטה הכי טובה זה לא לשים קול בפרנס, זה לשים ווד בפרנס. בשביל לא לבזבז לכם את הקול, כי ווד אפשר למצוא בכל מקום. קול להתחלה זה אתה צריך... אתה יודע מה מאוד שימושי בזה שאני יושב עליך לפעמים? שלא אכפת לי בזה. אתה יודע מה? אתה יודע מה? שאנחנו יכולים לעשות ככה מיינינג, אנחנו לא נצטרך לבזבז בלוקים, כי אז אני יכול לעלות עליך ונתפוס גובה ככה. זה טוב, לא? אוקיי. בוא נכין... אנחנו חייבים גם קצת דברים בשבילי, שוב פעם. כך. רגע. תכתב ווד בינתיים. לא, אני כבר חצה ווד. והכנתי לך פיק. כך. זה הפיקקס שלי, הכנתי לעצמי פיקקס יותר. הכנתי לעצמי פיקקס. פיקקס ממה? מסטון. אז למה אתה מביא לי את הפיקקס מסטון שלך? כי הכנתי לעצמי חדש והבאתי לך את שלי. טוב. קריפר! לא. יש פה... אוי, כמה קריפרים. הצילו. לא, אתה לא מבין כמה קריפרים יש שם. מסכנת! לא? מה? דפק, מה קרה? לא יודע כל כך. אני חצי לב. הצילו. תשמע, גם ככה אין לך כלום, אז לא אכפת לי שתמות. ואיכשהו, וגם הגעתי למערה מטורפת והיה שם איירון, ומתתי. תראו איזה יפים השמיים עם שיידרס בלילה. בוא נעשה לי פינת ישיבה. הצילו.
נחצוב רגע את הבלוקים. צילום. איזה כיף זה לשבת לי כאן ולהסתכל על השמיים היפות עם השיידרס. טוב, אין לי כוח, נמאס לי. מה? כן, היה לכם מסך שחור לרגע, תהנו איתו. טוב, בואו נלך להשיג איירון. וואי, חתלתולים. אין לי מושג למה פנדור לא מדבר. פנדור? מה? אתה בסדר כאילו שאתה לא מדבר? כן? אוקיי. איך שוב מתת? לא יודע. לא, אפשר לראות את הפקודה שעשית. נכון, אתה יודע, אבל אין לי באמת פקודות. אז למה עשית אתה יודע איך אני עושה את זה? אני עושה את זה דרך הפרנוס. אפשרי. נכון. לא, אבל לאן תעשה את זה? לא, כן, שנייה. לא, חברים, לא להיכנס לאטרנוס, זה חרא, אוקיי? כן, כן, זה חרא אתר. לא, אנחנו לא מביאים לכם כסף, אטרנוס, שמעתם? תביאו כסף? תביאו כסף? נפרסם אתכם. וואי, איפה יש איירון? סקלטון. הצילו. וואו. אתה יודע איזה די, למה אני כזה גרוע בהתחלה? איפה אתה? עושה מיינינג של איירון. אני יכול שנייה להשתגר אליך? לא. הנה, אני רואה את ה... וואי, כמה איירון אני מוצא, תקשיב, אתה אפילו לא מבין כמה איירון. כמה איירון יש לך? יש לי כבר איזה 32 איירון. זה לא כזה הרבה. כאילו, אתה צריך סטאק בשביל שנינו. הנה עוד איירון. וואו, כן, 58. לא, זה גם בשבילי. סטאק. נכון? כן, זה סטאק. אוקיי, יופי. כי אני כל שנייה מת פה. לא שנינו. יש לי עכשיו סטאק ב-23. אבל לא איירון, קאבלסטון. אין לי אפילו איירון אחד, כי איפה אני מוצא איירון? מה לא אמרת שהיה לך מלא איירון? עבדתי עליך חמודני. מה? עבדתי עליך. למה? אני יודע. לא בתור שם ביי. אין לי מושג. אתה יכול עוד לשחק. כן. טוב, אני גם אלך לעשות מים. טוב, אז חתלתולים, זה היה הפרק שלנו להיום. ולא הזדמנתי במקום עם איירון. הזדמנו במקום עם איירון. וזה קצת בסה, וזה היה הפרק שלנו להיום. ויאללה ביי, מיהו מיהו מיהו.